היי, ריטלה, איזה כיף להיפגש איתך כאן. אני רותי, היי, מהחרוז הקודם, ואני בחרתי לראיין אותך. אני אגיד כמה מילים עלייך. ריטה לונדון, מעצבת ואומנית, יוצרת כל החיים בתחומים שונים, עוצרת תערוכות, גם עצרת תערוכה אחת של בית הספר לצילום, לפחות אחת, לדעתי יותר, שאני מנהלת. בנוסף לזה, בעשור האחרון עובדת בחינוך בזרם האנתרופוסופי, כמורה למלאכות יד ואומנות. אני אגיד שאנחנו מכירות המון המון שנים, שתינו צועדות בדרך של תרגול פילוסופי, ואת מנהלת את המרכז של אקרופוליס החדשה, זו הדרך שאנחנו חולקות בכרמיאל, תתחדשי, היום סגרת חוזה לבית חדש, שזה כיף. תלמידה ומורה לפילוסופיה באקרופוליס החדשה, ואנחנו, נגיד שככה בחרתי לראיין אותך, כי אנחנו עוסקות בנושא הזה של צילום ככלי, אומנות ככלי, והבנה שהמטרה היא לא רק, זאת אומרת, שאנחנו לא רק רוצות להגיע לאיזשהו תוצר מדהים או להצטיין, אלא אנחנו שמות כל אחת מאיתנו בדרכה המון המון דגש על עצם פעולת היצירה. ואני יודעת שאנחנו עוד פעם משתפות את כל העולמות שלנו גם בתוך היצירה שלנו והעיסוק באומנות. ואני אגיד שהאומנות בפני עצמה בסופו של דבר יש בה ערך, אבל יותר מזה יש ערך בחיים של יצירה ובעיסוק באומנות כדרך חיים. ואני אגיד שאני פגשתי איתך בפעם הראשונה את הנושא של מחדוש, ואיך אוספים מכל חלקי החיים ויוצרים משהו חדש. אז ספרי קצת את עלייך ועל האופן שבו את מתעסקת באומנות, ואז נצלול לעומק. טוב, אני מרגישה שככה פתחת המון המון דברים בפתיח. אני אקח כמה נקודות ומשם אנחנו נתחיל. מאוד התחברתי למחשבה הזאת שכרגע העלית של איך משלבים את האומנות בתוך החיים, ואני אגיד את המילה תהליך. בעצם עבורי העיסוק באומנות הוא בעיקר קשור למעשה האומנותי עצמו, לתהליך של הדבר. לפעמים זה אפילו, יש לי פחות חיבור ופחות היקשרות לתוצר הסופי, אלא יותר מה שבאמת הולך איתי בזמן אמת ולאורך השנים, זה התהליך, הדברים שפגשתי תוך כדי היצירה, התובנות שהיו לי, אנשים שיצא לי לעבוד איתם, כן? בעצם כל אלו הם אלו שיוצרים את התהליך עצמו, וה, והיצירה היא, כן, אני חושבת שזה סגנון של חיים שבן אדם בוחר, כן? זאת אומרת, נגיד את ואני דיברנו על זה לא מעט, דומות בזה שאנחנו ככה בתחושה של יוצרות את החיים, לא רק יוצרות בחיים שלנו, אלא פשוט יוצרות הזדמנויות, חיים, מפגשים, כן, איזשהו חיפוש אחר איזשהו עניין, שתמיד יש בו איזה יופי, ויש בו איזה התקדמות, ויש בו איזה שיפור, ויש בו קסם, אני אגיד קסם, זו מילה שאני מניחה שאני אשתמש בה היום הרבה, כי זה גם עכשיו עם השמש הזאת שיש היום, וכך שהיום שלי מתגלגל, אז קסם זה מילה שמתאימה. שהולכת איתך. אז אני רוצה להגיד על זה באמת שלפעמים יכול להיראות כאילו אנחנו חיות באיזה לה לה לנד והכל טוב, אבל כמובן שהחיים הם לא כאלה והם מזמנים את הנסיבות שלהם, והן לא נכון. תמיד פשוטות, ואנחנו גם בתקופה שזה לא פשוט, עוד נחזור ונדבר גם על התקופה הזאת בהקשר של אומנות, אבל אני חושבת שאצלך באמת מה שאני תמיד רואה זה את היכולת לעבוד עם כל מה שמגיע. אז אולי נדבר רגע על זה באמת, היכולת לקחת את מה שיש, בהקשר של אומנות, בהקשר של החיים, ולברום מזה משהו חדש. איפה את פוגשת את זה? וואו, בהמון, בהכל. זאת אומרת, אני חושבת שיש, לא חושבת שיש תחום מסוים או רגע מסוים בחיים שאפשר לנתק ולהיות רק
רק בצד השמשי של הדברים, רק בצד ההפי וכאילו, לא, כי תמיד יש גם וגם, ולפעמים אנחנו בהכרה לזה, ולפעמים אנחנו לא בהכרה לזה, אבל אני חושבת שככה, מניסיון החיים למדתי שהדבר הכי טוב והכי בריא לנפש, שלי לפחות, זה לנסות להחזיק בו זמנית את הגם וגם. זאת אומרת, גם ברגעים, את מכירה אותי, את יודעת ששנים האחרונות הם לא היו השנים הכי קלות בחיי, אבל גם ברגעים כאלו של הכל נראה מאוד חשוך וקשה וכבד, ועדיין יש את האפשרות לראות את הצדדים האחרים, כי יש כמו אין ויאנג, כן?